בחרנו להזמין, אגב, הישראלי היחידי שהביא מדליה מהאולימפיאדה האחרונה. כל הזמן דיברו על היהודייה פה, לביאות מחיאות כפיים. וירון דיבר על המאמן, ואין ספק שכדורסל, ויש לי איזשהו עבר בתחום הזה, זה אחד המשחקי כדור הספורטיביים של המאמן, יש השפעה גם בריל טיים. מה שלמשל בכדורגל הרבה יותר קשה, הוא גם יותר רחוק מהם, גם הוא הרבה יותר מוגבל בכמות החילופים. והנושא שחשבנו לדבר עליו עם דיוויד, אפרופו אסטרטגיה, הרבה פעמים אני שומע ברעיונות ששואלים מאמנים את דיוויד לגבי תוכנית המשחק. מה תהיה תוכנית המשחק ומה היה בתוכנית המשחק ומה השתבש בתוכנית המשחק. מה זה אסטרטגיה? אסטרטגיה זה התוכנית של הפירמה, של הארגון, להשיג את המטרות שלה. עכשיו, כדי לעשות את זה, היא משתמשת במשאבים, היא צורכת משאבים, ועכשיו יש פה שאלה, know-how, איך היא משתמשת במשאבים האלה? אז בעולם העסקי זה אנשים, זה כסף, זה נדלן, זה הרבה מאוד דברים, ואנחנו יכולים לראות שדברים שעבדו אתמול כבר לא עובדים אחר. אין ערך, למשל, נוקיה. חברה ווינרית, אגב, בת עוד מעט 140 שנה, ואנחנו רואים שלמרות שבמשך שנים היא מאוד מאוד הצליחה, מישהו בא מאחור ועקף אותה באופן מפתיע. אז כמו, ואני מאוד מתחבר למה שאמר ירון, וגם אני, מסתבר שיש עוד כמה שעושים את זה, משתמש הרבה מאוד במטאפורה הזאת של ספורט כדי להמחיש עקרונות ניהוליים. אז השאלה הראשונה שאני רוצה להפנות לך, דיוויד, עיין ערך המשחק היום של נבחרת ישראל בכדורגל ומחר המשחק של נבחרת ישראל בכדורסל. ישראל במשך שנים רבות הייתה די מצליחה באירופה. היינו ממש בטופ של הכדורסל האירופי. אני עד היום זוכר את עצמי יושב בשין ג' והיה מותר אז להחזיק רדיו, ואני זוכר את השידור על המקום, שלחינו מקום שני באליפות אירופה, שרלף קליין אימן, ניצחנו את יוגוסלביה הגדולה, שאחרי זה התפרקה לחמש מדינות, ואפרופו מיזוגים ורכישות והתפצלויות, אחת מהבעיות של הכדורסל הישראלי כנראה זה שרוסיה התפצלה לאיזה 16 או 17 נבחרות, ויוגוסלביה הגדולה זה 4-5 נבחרות, ואין להם שם בעיה של משאבים. אז השאלה שאני רוצה לשאול, מה השתבש לנו? זאת אומרת, בעבר גם לא היו לנו שחקנים מי יודע מה גבוהים, והיום אנחנו במצב הרבה פחות טוב ממה שהיינו בעבר. מה קרה? טוב, קודם כל, עובד? לא. לא עובד. רובוטית? working, אוקיי. בוקר טוב לכולם, קודם כל. ותודה גם לכולם שחשבתם להזמין אותי, איש ספורט פשוט, לפורום כזה, שעתידנו עומד על הכתפיים שלכם. אני תמיד עושה את זה, אני אוהב קצת לדחוף את הלחץ לאחרים, כי אני חי בזה כל הזמן. אז כל מה שיקרה לי בעתיד זה אשמתכם, אז אני מקווה שתלמדו טוב ושתצליחו. כי התקציב שלי יורד. אוקיי, ואני צריך אתכם בשביל קצת לשכנע את הבעלים להשקיע יותר ולעזור לי למצוא יותר משאבים על מנת לעזור לי להצליח בקבוצה המקצוענית הקטנה שאני מאמן במכבי תל אביב. לענייננו בכל מה שקשור לנבחרת ישראל, ואני חייב לציין שאני בעבר עבדתי בנבחרת ישראל, הייתי חלק מאותן הצלחות שאתה מדבר עליהן, אבל אם ספציפית אנחנו מדברים על ההישג הנפלא שזה היה בשנת 80, 79, 80, כן. אני רוצה לציין עובדה שבזמנים האלה שרלף קליין היה המאמן, היו בקבוצות לא פחות מחמישה מתאזרחים. זאת אומרת, הקבוצה הזאת הייתה מורכבת למעשה מחמישה אמריקאים ועוד שבעה ישראלים. תלך לספרים שלך ותסתכל טוב טוב. הניצול משאבים שהיה אז היה מאוד חכם ומאוד יעיל, וגם הייתה אחת הסיבות שהחוקים בפיבה השתנו. כי היום בנבחרות מותר לך מתאזרח אחד בכל קבוצה. אני בעצמי בנבחרת רוסיה הרווחתי
לא במעט על חשבון ג'י.אר הולדן, שהוא אמריקאי שקיבל פספורט רוסית מאיזשהו דרך שאני לא בדיוק מבין, אבל שם שפוטין מחליט לחתום על משהו, זה לא בעיה. זה קצת שונה מהמשרד הפנים אצלנו. ולקחנו אליפות אירופה היסטורית לרוסיה החדשה. הרבה היה בגללו, האמת. כי בכל מדינת רוסיה היום יש בערך 150 מיליון אנשים. אני לא יכול למצוא רכז אחד. חיפשת אותו? אני מחפש, ואני אתייחס לזה גם יותר מאוחר בהרצאה שלנו. ופה בישראל יש בעיות דומות. איפה שהיינו, או איפה שהיה חסר לנו, או תפקידים, או כישורים ספציפיים, יכולנו למצוא בזה שאנחנו, לשמחתנו, מדינה של עולים, או יכולנו לעלות אנשים ולהביא אותם ולעזור לנו לסתום חורים, ולחזק ולתחזק את הקבוצה. אני לא חושב שזה מדויק שהכדורסל בנבחרות של ישראל בהחלט ירד, בטח לא באופן דרסטי. אנחנו 11 שנים ברציפות, אני לא יודע אם זה כולל השנה, שזה יהיה, אני מבטיח לכם, הגענו לאליפות אירופה. השאלה מה אנחנו עושים שאנחנו מגיעים לשם. אוקיי, כי שם, אוקיי, היום יש יותר קבוצות ממה שהיו פעם, אבל מה הטופ-סטופ שלנו? ואני לא יודע אם זה קשור כל כך להרכב כמו שזה קשור לסיסטמה שבה אנחנו מפתחים ומנצלים את המשאבים הקיימים שיש בתוך המדינה שלנו, לכדורסל. אז מה הבעיה שם? זאת אומרת, המשאבים כנראה לא השתנו, אנחנו יותר חכמים, אנחנו יודעים יותר נכון איך לגדל... לא בטוח שאנחנו יותר חכמים, אנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים. זה בטוח. אגב, איפה ירון? זה נורא מעניין פה במדינת ישראל בכלל, בטח בביזנס ועוד יותר בכדורסל. שלכל שני אנשים יש שלוש דעות. תסבירו לי איך זה יכול להיות. אני עד עכשיו לא, אני מאמריקה, מה אני מבין, אתה יודע. אני עוד לא הספקתי להבין איך כולם יודעים הכל, ואיך כולם יכולים להתווכח עם כולם, למרות שהם חושבים אותו דבר. זה לא מסתדר לי בדיוק. אני שהייתי שחקן מקצועני והפכתי להיות שחקן מאמן, פתאום... הפכו לי החיים, לא? שלושה הבדלים מהותיים בין להיות שחקן מקצועני לבין להיות מאמן. קודם כל, בתור מאמן מקצועי, אתה יושן פחות. כמו שאתה מנהל ואתה עומד מול העובד שלך. דבר השני, בתור מאמן מקצועני, אתה דואג הרבה יותר. אבל הדבר הכי קריטי, וזה הדבר השלישי, זה פתאום שאתה נכנס לתפקיד, כולם יודעים יותר ממך. ואתה בתוך כל זה צריך להחליט ולהנחות ולהנהיג ולכוון ולייצר שלמעשה לא משנה מה תעשה, כולם שואלים שאלות, מבקרים, מתקיפים, פותחים בוועדות חקירה, ואני חושב שאנחנו נחזור לעניין של השכל, זה לא כל כך השכל שיש לנו, זה הכושר העמידה שיש לנו והדרך שבה אנחנו מתנהלים והדגלות שיש לנו לשיטה שלנו, לפילוסופיה שלנו ולדרך שלנו. כי כל כך קל, כל כך קל, אני אגיד את זה, לסטות מהדרך, ליפול ולהיות קורבן לביקורות ול... לדעות של האחרים, שאתה למעשה מאבד את הפילוסופיה שלך. ובנבחרת ישראל, זה שנים, 20 שנה, אני לא יכול להגיד לך מה הפילוסופיה, מה הדרך, okay. על מה החליטו. במילים אחרות, אולי אין פה אסטרטגיה בעצם ברורה, איזושהי תפיסת עקבית עולם, לא. איך נכון לעשות. עקבית לא, בהחלט שלא. אתה נוגע בנקודה מעניינת, אפרופו, לישון בלילה, ליוויתי בעבר איזשהו תהליך, אז אמר לי, סיפר לי נשיא סטייטקס, שהוא היה בתפקיד קודם, אז הייתה איזושהי בעיה, ולא ידעו איך לפתור אותה, אז נסו לגורו ניהולי, יש אדם שקוראים לו מינסברג, והוא אומר, פגישה של שעה, שילמתי בערך 100,000 דולר, הוא אומר, הוא שאל אותי שאלה אחת, אבל שסדרה לי את הראש, הוא שאל אותי, תגיד, בלילה,
בגלל הבעיות האלה, מי בארגון לא ישן? הוא אמר, אני המנהל, אני לא ישן. הוא אמר, אז מה שאתה צריך לדאוג ממחר, זה שהאנשים שמתחתיך לא ישנו. הכל יסתדר. ואפרופו זה, יש פה באמת שאלה, למה המאמן תמיד מודאג והשחקנים מסתכלים כבר על התפקיד הבא. אתה נגעת בנקודה, בעקיפין, סביב הנושא של הגלובליזציה. אנחנו היום חיים בכפר גלובלי קטן, הכל נורא זמין, נורא שכיר, הכל משתנה. ואחד הדברים שעסוקים בהם בעולם הניהולי זה הנושא של הלמידה. זאת אומרת, חברה שהופכת להיות גלובלית ומתחילה להיכנס לשווקים חדשים, יכולה ללמוד הרבה דברים שהיא לא ידעה דרך זה שהיא בכלל פועלת. אגב, מקדונלד למשל למדה הרבה דברים מהשוק הישראלי. הרבה רעיונות, כל הנושא של המזון הבריא בא מפה. העובדה שאנחנו מוצפים היום בשחקנים זרים, גם בכדורגל, גם בכדורסל, זה כבר התחיל להיכנס לכדורף, לכדוריד. בחוויה שלך זה מקדם אותנו או מחליש אותנו? כי בסופו של דבר, אם אנחנו חוזרים לנבחרת, המשאבים שיש לנו זה לא אלה שמשחקים בליגה. זה עזר לנו או פגע בנו? מבחינת הנבחרות אין ספק שזה פגע בנו. לא רק זמן, אין ספק. מבחינת הקבוצות המקצועניות אין ספק שזה עזר לנו. אגב, בעולם המקצועי או בעולם העסקי, כי שם יש את ההיבט של הכספים, זה היה הדרך שבה יכולנו לעשות בנצ'מרקינג ולהשאיר את עצמנו באותו לבל באופן יחסית לקבוצות באירופה. כי השתנו החוקים, פעם היו באירופה חוקים שהגבילו את הקבוצות לשניים או מקסימום שלושה זרים, ופתאום נכנס חוק בוסמן בעקבות האיחוד האירופאי, ששחקנים מהמדינות של האירופאיות יוכלו לעבור ממדינה למדינה ולא לחשב כזרים. ומצאת את עצמך פתאום עם קבוצה מצרפת עם 9 או 10 שחקנים זרים למעשה. גרמנים, אנגלים, קרואטים, לא, הם לא היו בשוק האירופאי, אז יש עוד חוק שנתנו אפשרות למדינות האלה להיכנס אל תוך חוק בוסמן. ומדינת ישראל הייתה אז עם החוק של 2 זרים, אוקיי? ובכדי להתמודד עם זה, הם גם פתחו את השוק. החליטו, אוקיי, אנחנו גם נאמץ את חוק בוסמן, למרות שאנחנו לא באיחוד האירופאית, נכון, נכון להיום, אנחנו עדיין לא רוצים להיות, לא כך בטוח שזה כל כך טוב, אוקיי. אבל אימצנו את החוק עכשיו. מבחינת הקבוצות, כמו שציינת, פתאום אתה רואה 5, 6, 7 שחקנים דומיננטיים, זרים, משחקים בקבוצות, במשך 9 או 10 חודשים, ישראלים יושבים על הספסל, כן לומדים, כן מתאמנים נגד שחקנים יותר טובים, ואולי שחקנים עם יותר רקע של כדורסל פרופר, ומתקדמים באיזשהו מידה, אבל אין יותר טוב מאשר לעשות, והשחקנים האלה לא קיבלו דקות משחק, ובא הקיץ ופתאום נבחרת ישראל צריכה את השירותים של אותם שחקנים ואין להם את זה, כי הם לא שחקו כל השנה. ולכן ירידה מסוימת שהייתה בהחלט בתוצאות של נבחרת ישראל. אתה גדלת בארצות הברית, חי בישראל ומאמן את הרוסים, את נבחרת רוסיה. אתה בעצם מסתכל על, הייתי אומר, נראה לי, ברוסיה לא הייתי, אבל זה 3 עולמות מאוד מאוד שונים. אם היית יכול לקחת מרכיב, או משחקן, או מכל מדינה, ולבנות את השחקן האולטימטיבי. מה היית לוקח מהאמריקאים, מה היית לוקח מהישראלים, ומה היית לוקח מהרוסים? מסתכל על זה על מוצר. היינו צריכים עכשיו לבנות את המוצר, the winner, מה זה יהיה? קודם כל הייתי לוקח את הכישרון של האמריקאים, הפיזית. זה היכולות הפיזיות. היכולות הפיזיות, האתלטיות. וגם הפיתוח של האתלטיציזם שיש, שהוא כדבר פיזית מאשר בספורט הספציפית הזה, וגם הדברים שהם יכולים לעשות. מרוסיה, ואני אומר את זה לכולם, שאני מרצה שם, אני לא ראיתי, ואני אומר לכם פייר, ואני לא יודע איך זה בביזנס, אני חייב להגיד, אני מתאר לעצמי שזה
משהו קצת שונה, אבל אני לא ראיתי עם עם ה-capacity for work שאני מצאתי שם, אולי תתרגם לי את זה, שאני מצאתי, איך? יכולת עבודה? לא, capacity זה... קיבולת של העבודה שאני יכולתי לקבל, לדרוש ולקבל מהשחקן הרוסי. אין דברים כאלה. עכשיו, אני נכנסתי לשם בכלל עם, עם הסיפור, למה נכנסתי לשם? זה גם משהו לספרים, אבל אני נכנסתי לשם עם כל מיני שיטות. אני אנסה, אבל זה ייקח לכם את כל היום. אני נכנסתי כל מיני שיטות ומתודולוגיקה שונה לגמרי כשנכנסתי לתפקיד. ומה שראיתי, שאם הייתי רוצה, הייתי יכול לבקש מהשחקן הרוסי לעבוד מ-6 בבוקר עד 12 בלילה, מבלי לעצור. חבר'ה, עוברים, הולכים ישר, עוברים את הקיר לא מעל ולא מסביב, כמו בישראל, אלא דרך הקיר, ובצד השני אנחנו נעבוד פי שניים יותר קשה. מה שאתה אומר, שלהבדיל שהרבה מקרים באים פה לעבודה, שם באים לעבוד. שם בהחלט באים לעבוד. עכשיו, מה אני עשיתי שכל כך הפתיע את האחראים וגם את השחקנים עצמם? אני אמרתי, אנחנו לא נעבוד ככה, כי זה לא חכם. אתם לא תעמדו בזה, אני אעבד חצי ממכם, אתם תאבדו את החדווה שלכם לנבחרת, וייצא רק רע מזה. והיה אחד הדברים ששיניתי, וזה היה שינוי של 180 מעלות, כי פעם היו קמים ב-6, מתאמנים, הולכים לאכול, מתאמנים בבוקר, הולכים לנוח, מתאמנים בערב, 3 פעמים ביום. אין דברים כאלה, אתה יודע, זה הכל טוב ויפה, אבל 70% מהמשאבים שלך לא יגמרו 5 שנים. וככה זה היה, אבל שהייתה מדינה של 350 מיליון, עם שחקנים מוכשרים מליטה ומאסטוניה ומגרוזיה ומאוקראינה ומרוסיה ומכל מיני מקומות, אוקיי? אז אתה יודע, איבדת אחד, תמצא עוד 2. אז את זה אנחנו... סליחה? שעבדו ככה קשה, היה להם יותר הישגים? כן. כן, כי זה היה הזמן של הסובייט יוניון, ואני לא יודע אם זה בגלל הסוג של העבודה, כמו שזה הגודל והכמות של המשאבים שהיו להם, אבל בהחלט הצליחו. זו שאלה טובה ונכונה, הצליחו ובגדול. עובדה שמדליות באירופה או באולימפיאדה לא זכו מאז, שאני נכנסתי לקדנציה שלי, שזה כבר 7 שנים, אבל באמת זה לקח זמן להחזיר, אבל העולם השתנה. זה לא בגלל הכימיה? לא בגלל? הכימיה. יש בזה הרבה גם. כן, הורדתי דברים והוספתי דברים, אתה יודע. אנחנו שינינו בכלל את התרבות, שזה מה שדרוש פה אגב. אני אחזור למרכיב השלישי. ומישראל מה הייתי לוקח? יהיה בסדר. יש את זה בכל שפה אגב, אבל פה זה הכי חזק. יצירתיות. את היצירתיות. אני אמרתי לאשתי את העמומיות, היא אמרה, אל תגיד ככה. מה? עמומיות. איך? תחכום, זה המילה שהיא אמרה לי להגיד. אשתי קודם כל הרבה יותר חכמה ממני, זה... אני מבין שאתה מאמן... לא אומר את זה בגלל שהיא פה, זה פשוט האמת. אני מבין שאתה מאמן, אבל היא הג'נרל מנג'ר. אתה יודע מה זה ללכת הביתה? אתה יודע, אני שומע את זה בעיתון, אני שומע את זה ברדיו, אני שומע את זה בטלוויזיה, אבל כשאני מגיע הביתה ואשתי אומרת לי, מה אתה עושה? מה עשית? אני כבר יודע שאני באמת טעיתי, זה הזמן שאני מבין שאין לי מושג. אפרופו טעויות, אחד הדברים ש... אני גם יועץ ארגוני, אני רואה בארגונים, הייתה פה איזושהי תקופה של פנטזיה, גם בישראל ובכלל בעולם, בתקופת הבועה, בחור צעיר בן 25-6 היה הולך לישון בתור ראש צוות פיתוח, מתעורר למחרת בבוקר VP-R&D של 400 אנשים, כי הייתה פה צמיחה מטורפת והבועה התנפחה. אנחנו יודעים שניהול, כמו גם מנהיגות, זה סיפור... בעיקר של ניסיון, כמובן שצריך כישרון וצריך חשיבה וכולי, ולא במקרה זקן השבט
זה מושג, וראיתי את זה הרבה אצל הבדואים, נותנים הרבה מאוד כבוד לזקנים, כי יש להם ניסיון חיים. אז עשית איזושהי דרך, מאוד היה מעניין אותי לשמוע, שאתה מסתכל ככה בפרספקטיבה, מה בתחום של האימון, איזשהו אלמנט או איזשהו נושא שהתחלת להיות מאמן, לא כך ייחסת לו חשיבות, והיום אחרי הניסיון שצברת, אתה אומר וואלה, זה דבר שאם הייתי אז יודע את זה, הייתי מצליח הרבה יותר, ולהפך. איזה דבר שבהתחלה נראה לך נורא חשוב, ועם השנים גילית שבעצם הוא הרבה יותר מינורי. קודם כל, לשמחתי, ואני אומר את זה בכל הצניעות, אני הייתי חלק מהמערכות שכמעט ותמיד הצליחו. אז אני לא יודע אם הייתי מצליח יותר או פחות. שאלה זה הביצה התרנגולת, אולי זה בגללך. זה שאלה שאני שואל כל הזמן. למשל, דיברת על כימיה, שזה מרכיב מאוד מאוד חשוב בדינמיקה של הספורט הקבוצתית. אבל מה בא קודם? כימיה והצלחה, או הצלחה שמייצרת כימיה? זו שאלה שאני שואל מהיום ראשון שאני נכנסתי לתפקיד, וספציפית לשאלה, שאני התחלתי לאמן בגיל 33.5, קודם כל הייתי הרבה יותר צעיר, הרבה יותר. אני בעצמי בדיוק סיימתי הקריירה של כדורסל מקצועני, הייתי שחקן רק 6 חודשים לפני כן, ויצא לי שחלק נכבד מהשחקנים שהייתי צריך לאמן אותם, הם היו למעשה הטימייט שלי, הם היו החברים שלי. היינו רגילים להשקיע ולהזיע וללחם ביחד בשדה הקרב, ולאחר מכן ללכת לבר וללחם שם. אז אני בהתחלה הייתי ידוע, ובהחלט הרגשתי כי אחד משלהם, כי אומרים את זה באנגלית, יש את המושג players coach. אתה יודע, בדרך כלל מה זה אומר? המאמן יוצא ושותה בירה עם השחקנים, מבלה איתם, מדבר איתם כל הזמן או כל דבר, ממש לא מפריד את עצמו כמעט ובכלל מהאופן שבה הם חיים. ועם השנים, גם בגלל שהתבגרתי וגם בגלל החלפתי קבוצות והגעתי למקומות שונים במדינות שונות שלא היה לי כל קשר, לא עם השחקנים ברוסיה איפה שאימנתי באופן מקצועי, לא באיטליה, לא בטורקיה, לא ביוון, אז באופן טבעי ההווי שלי והחיים שלי התרחק מזה של השחקנים שלי. אתה בעצם מדבר על הדיסטנס? אני מדבר על דיסטנס, למרות שאני כמאמן וכמנהיג, אני לא נוקט באיזשהו דיסטנס כוונתי, בכוונה, כאילו, אני לא מאמין בזה. אני חושב שאתה בונה את האוטוריטה ואתה בונה את המנהיגות שלך דרך הדברים שאתה יודע, דרך הפילוסופיה שאתה מצליח למכור לעובדים שלך או לעובדים שלך, וכמובן האנושיות שאתה מפגין כי אחד שמפקח או מפקד על אנשים. אבל היום אני הרבה פחות קשור עליהם באופן יומיומי, וזה טוב, כי זה מתאים. אתה צריך להתאים את עצמך למערכת שבה אתה נמצא, גם על פי העובדות בשטח. אני כבר לא אחד משלם, אני בהחלט שנים לא משלם, ואני עושה את זה, אני חושב, בצורה שונה ובצורה יחסית טובה, כי יחסים יש לי, אבל הם שונים. אוקיי. ויש משהו שפעם הקפאת נורא לעשות אותו, והיום אתה כבר מבין שהוא... כן. היום, ללא ספק, אני מנהל הרבה הרבה יותר טוב. כשהתחלתי, כמו רוב הילדים שלנו, חשבתי שאני יודע את הכל. פשוט הרגשתי שאני השולט והשליט, ואני צריך גם להשתלט על כל דבר וכל דבר, והייתי סנטרליסט באופן מובהק, ולא הקשבתי מספיק טוב, ולא הייתי קשוב מספיק. אתה אומר, למדת שהחוכמה נמצאת גם למטה.
לא רק למטה, מסביב לכל מקום. לא ידעתי להטיל סמכויות בצורה טובה ונכונה. איבדתי המון המון משאבים אפשריים, אנושיים, שיכולתי לנצל אותם, ולנצל אותם לטוב. כי אני בעצמי לא הייתי כנראה מספיק בטוח בעצמי, על מנת לשחרר קצת, על מנת להיעזר קצת יותר. אני הייתי עד היום קצת אובססיבי ועובד בצורה כזאת שאני יכול לבוא להגיד, אני באופן טוטלי לא מאמין במזל, הכל אני אחראי, או לפחות אני יכול לשלוט לפחות בכל דבר שכן קשור אליי, אבל אני לא ידעתי לתת לאחרים לבוא לידי ביטוי מספיק, לעזור לי מספיק, לקחת על עצמם סמכויות ואחריות שיכול בסוף של דבר לשרת אותי בצורה יותר טובה, ואת זה אני חושב שהצלחתי לעשות עם השנים. יש פילוסוף רומאי, קראו לו סנקה, שאמר בערך לפני 2000 שנה שמזל זה מצב שבו הכנה מוקדמת פוגשת הזדמנות. Right. When preparation meets opportunity, אני מאמין בזה, כן. זה בעצם מה שאמרת, זה בסדר מבחינתך. אגב, מה אמר פרויד, לא פרויד, איינשטיין? שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים. Right, אלוהים נמצא בפרטים, נכון. או שהוא אומר, that's luck is God's way of staying anonymous. אני חושב שהוא אמר משהו כזה גם, תסתכל. ככה זה מאפשר לו להישאר אנונימי, כן. איך זה עוד פעם, כנראה? כן, מזל זה הדרך שבה אלוהים נשאר אנונימי, כן. אני אתן הזדמנות לפני שככה נגיע לסיום לקהל לשאול שאלות, זה בסדר מבחינת? לא חשב שמאמן כדורסל חושב על הדברים האלה, נכון? תגידו את האמת. הייתם מאמן, מטומטם, עומד על הקו, עוד פעם זה אשתי, זה... אנחנו מסמידים... למדתי לנצל את המשאבים יותר טוב, הכנסתי קצת שכל למשפחה, זה מרחיב את האופקים, זה נורא חשוב. בבקשה.